שחקנה של אחי נצרת נפצע, נכנסו אלונקאים, ניסו להרים אותו, אבל כשלו בתפקידם, אחד מהם עזב, והשחקן בעצם נפל אל קר הדשא. מי שחש לעזרתו הוא הקפטן של אחי נצרת, אמג'ד סלימאן. איך חש לעזרתו? הוא לבד עלה לאלונקה. רגע, רגע. אמג'ד סלימאן ראה שהאלונקאים לא עושים את עבודתם נאמנה, לקח אותו כמו שלוקחים תינוק. והשחקן קם. השחקן קם, ואתם יודעים מה? כשאין הרבה כדורגל, וכשאין שערים, אז גם לצחוק מפעם לפעם זה טוב. תקשיב, אנחנו יכולים לצחוק, אבל השחקן הפצוע ממש לא צוחק. תשמע, זה מביך, מביך, מביך. אירוע משעשע, אבל בהחלט מביך. רק נגיד שמי שהחליף את מואמן סלאח הוא סיגנו לוסיאנו, ארגנטינאי של אחי נצרת, עוד לפני זה חילוף בשורות מכבי הרצליה. כמו שסיני הזכיר לי קודם את שימי אלמלם, אז הוא לא יכול לסיים 90 דקות.